זה האיש אשר הציל את האנושות. שמו הוא ולדמיר הפקין. הפקין פיתח את החיסונים לחולרה ולמגפת הדבר. למרות זאת, רק מעטים מכירים את שמו. הפקין נולד באודסה ב-1860 למשפחה חרדית צנועה. בשנת 1879 החל את לימודיו באוניברסיטת אודסה. ב-1881, כאשר פרצו פוגרומים נגד היהודים באודסה, התגייס למאבק והיה פעיל פוליטי. הפקין נעצר על ידי השלטון כשמחה נגד פיטורי המנטור שלו, דוקטור איליה מצ'ניקוב. בכל זאת, קיבל את הדוקטורט במדעים בשנת 1884. לאחר שסירב להמיר את דתו ולהצטרף לכנסייה הרוסית האורתודוקסית, סולק הפקין ממשרתו באוניברסיטה והצטרף אל הפרופסור מצ'ניקוב במכון פסטור בפריז. בשנת 1891 הוא החל במחקר לגילוי חיסון כנגד מחלת החולרה. הפקין הזריק לעצמו את החיסון כדי לבחון את הנוסחה. באותה עת, תפיסה המקובלת הייתה שההידבקות בחולרה נעשית דרך האוויר, ולא דרך האוכל או השתייה. מגפת החולרה, שהייתה נפוצה במהלך המאה ה-19, גרמה למותם של עשרות מיליוני בני אדם. ב-1893 הוזמן הפקין להודו במטרה להילחם במגפת החולרה. הוא עשה זאת כמעט ללא תמורה כלכלית. במהלך שהותו הוא ניצל מניסיון התנקשות בידי קיצונים מוסלמים. המנהיג ההודי המוסלמי אגה חן השלישי התנדב לקבל את החיסון כדי להוכיח כי החיסון בטוח ואף תרם את אחד מבתיו שישמש בית חולים. 3 שנים מאוחר יותר, ב-1896, פרצה מגפת דבר בבומביי, שעל פי הערכה גרמה למותם של כ-10 מיליון בני אדם. המגפה שהייתה מוכרת לאנושות במשך אלפי שנים, גרמה למותם של יותר מ-100 מיליון בני אדם. הסיבה הייתה חולדות נגועות בבקטריה ויתושים שהפיצו את המגפה. שוב בדק הפקין על גופו קודם כל. הוא בילה 6 שנים בהודו. לאות הערכה, הוא ענק להפקין תואר אבירות מידי המלכה ויקטוריה, ובשנת 1925, המעבדה לחקר המגפה השחורה בבומביי שינתה את שמה למכון הפקין. חרית ימיו התקרב הפקין לדת היהודית. הוא ייסד את עמותת הפקין אשר נתנה חסות ליוזמות צדקה יהודיות. בשנת 1964 השיקה ממשלת הודו בול לכבודו ולזכרו של הפקין. במקביל נטעה חורשת הפקין ביער קנדי בירושלים. בשנת 1994 השיקה מדינת ישראל בול לזכרו של הפקין. הפקין מעולם לא הקים משפחה. הוא נפטר בלוצרן שוויץ ב-26 באוקטובר 1930.